בואו אני אגיד משהו על, גם על חלק מהדברים, מהשיקולים של בחירת התוכן לכנס, וגם על בדיוק הנושא שדורון דיבר עליו עכשיו. חלק מהסיבות שאנחנו נגיד דחינו הרצאות היו טכניות מדי, או דאגנו להגביל מאוד את השעות של נגיד חצי שעה להרצאה, ברור שאי אפשר יותר מדי לרדת לפרטים. זה כי יש לנו ברחבי הארץ כמה וכמה מועדוני לינוקס נפלאים. יש בחיפה, יש בתל אביב, עכשיו חדש בהרצליה, יש בבן גוריון, ויש בירושלים, או לא יודע אם הוא פעיל או לא. יש שם קבוצה מאוד טובה. כן, והנקודה היא שאתם צריכים להבין זה שבמקום שדורון ידבר חצי שעה ויתחיל לפחד ממני כשאני מתקרב אליו, אתם יכולים לקבל שעתיים של דורון נטו, רק דורון וכל הדורון. תשמע, יש כאלה שוויתרו על זה בשמחה, מה שנקרא. הגרושה שלי, לדוגמה. והעיקרון השני הגדול זה שאם אתם לא רוצים דורון, כל הדורון ורק הדורון, אתם יכולים לוותר על זה בלי לפספס שום דבר אחר. אז במובן הזה, אם קיבלתם תיאבון פה בפירוש, תפנו לרשימת למועדון הלינוקס הקרוב במקום מגוריכם, literally, ותגידו, אנחנו רוצים לשמוע הרצאה על. ואני חושב שמעט מהמרצים שירצו פה היום יסרבו להיכנס יותר לעומק ושלא ישבו להם על הווריד עם זה ולא יתחרו במייקרוסופט במסלול המקביל. או שאולי פעם בא לעשות 3 ימים או שבוע של אוגוסט פינגווין. וביום שדורון יארגן את אוגוסט פינגווין אנחנו גם נשמח לעשות שבוע של אוגוסט פינגווין באילת ולהטיס את כולם לשם על חשבוננו. וכמובן המלון, מלון הנסיכה, כמובן עלינו. תודה רבה לכולם. הבטחתי אסוס, וגם פרס המקור, נכון. זה ולכן, נדב? רק לפני ש... טוב. לפני שנדב עולה על הבמה, כן. 40 ומשהו מכם לא לקחו את הכרטיסי חבר. כאילו... זה מנוילן, זה לא מתקלקל, אבל... גם הריבות מחזיקות מהמטו. בדוכן בכניסה. שלום חברים. אחרי מספר שנים שבהן פרס המקור לא ניתן, עמותת המקור חוזרת בשעה טובה לחלק את פרס המקור על הישגים מתחום התוכנה החופשית. האנשים והפרויקטים הראויים ביותר לפרסים אלו נבחרו על ידי כלל חברי וידידי העמותה. פרסים אלו נועדו לציין את האנשים הנפלאים שנתנו מהידע, המרץ והזמן שלהם לפיתוח תחזוקה וקידום של תוכנות חופשיות חדשות וקיימות ולהפיכת תחום לנגיש יותר לקהל הישראלי דובר העברית. אף שעצם ההתקדמות היפה של תחום התוכנה החופשית אינו פרס נפלא שניתן לכולנו, אנו מקווים שהפרס הצנוע שנחלק כעת יודד אנשים נוספים לתרום לתוכנה החופשית ויעבור תמריץ לאלו שכבר עושים זאת להמשיך במעשיהם המבורכים. וכמובן, עצם הטקס הזה נותן לנו הזדמנות להביט אחורה לסגנו כקהילה ועל התקדמות תחום התוכנה החופשית בארץ בזכות האנשים האדירים שאני עומד לציין, המועמדים שאקרא מתבקשים לעלות לבמה. ארטיום טונקניך. רגע, כבר, שיגיע, תראו. ארטיום מפתח גרסה 3 של קזית, הפצה ישראלית של לינוקס, עם שפה, תוכנות וממשק יהודים למשתמש הישראלי, והוא בנוסף הוא המתחזק של בידיטך ו-CPP-CMS. מאיר קיחלי. מאיר הוא מתחזק ומפתח תוכן בוואטסאפ.
ובנוסף הוא יוצר ומפתח של לק וזול. קובי זמיר. הוא מפתח ג'וסי אר, תוכנה לזיהוי כתב עברי מתוך תמונה. רן יניב ורשטיין. הוא מתחזק ומתרגם הגרסה העברית של וורדפרס. גבר סבא. לא הגיע. לא נורא. אז גבר זה תרם קוד רב לפרל, ארגן כנסים ומפגשים רבים, והקים ומתחזק מספר אתרי קוד פתוח. הפרס השנה הוא ה-EPC הזה. ונכריז על הזוכה. והזוכה השנה הוא מאיר קיחלי. יש לך כמה מילים להגיד. כן, נכון, תביא את הרחשם. תודה לכולם. אני רוצה להגיד, קודם כל תודה לשותף שלי בחברה שעובד איתי, שנותן לי להקדיש כל כך הרבה זמן לאתר הזה. והוא באמת מכסה עליהם מאוד. תודה גם ליהודה שיושב שם, שהוא השותף שלי בהפעלה של האתר ועוזר להמון. ותודה לכל מי שכותב, מייצר תוכן, עוזר ותומך בכלל באתר הזה וגם באתרים אחרים. דורון אופק כתב על זה לפני כמה ימים, וזה דבר שתמיד היה חשוב לנו בוואטסאפ, וזה מטרה, תמיד להביא קהל צעיר יותר, קהל חדש, אנשים שמביאים דם חדש לקהילה. כי אנחנו הזקנים המשוגעים, אנחנו כבר לא נחשבים, אבל מי שבאמת ידחוף את התחום הזה הלאה, זה החבר'ה הצעירים. הם בעלי המוטיבציה, בעלי הזמן, ביכולת להשקיע. התפקיד שלנו זה כל הזמן לדחוף אותם, לעזור להם. ולא הרבה פעמים כמו שאני רואה להסתכל עליהם מלמעלה. אם זה יקרה, אני אשמח מאוד. אחד הדברים שאני מאוד אוהב לראות בוואטסאפ זה אנשים שפעם היו אלה ששואלים שאלות ולא יודעים בכלל מסתפחים, היום הם אלה שנותנים תמיכה, זה דבר נהדר לראות את זה. ומי ייתן שזה רק יגדל וימשיך ככה. תודה. תודה רבה. מזל טוב. תודה על טוב, תודה.
תודה לכולם שהגעתם. יש, למי שנרשם מראש, יש עכשיו מסיבת החלפת מפתחות, שזה לא כיף כמו שזה עלול להישמע. לזה, אבל זה נחמד, זה כאילו להעביר 10 דקות בלבהות בתמונות מצחיקות של אנשים מלפני 20 שנה עם תספורות וכאלו. ולמי שלא, תודה. באופן לא פורמלי, בדרך כלל תופסים איזושהי מסעדה ומתעלקים עליה. זה הכי כיף כשיש יותר מדי אנשים ובעל המסעדה מסתכל ואומר, אבל תתארגנו, ותודה, נתראה שנה הבאה, ובמועדונים.